רבי ישראל הבעל שם טוב היה צדיק גדול לפני כ-300 שנה, שנודע בניסיו הגדולים שעשה. הבעל שם טוב היה זה שגילה לעולם את שיטת החסידות. לעבוד את השם מתוך שמחה וחיות. לדעת שכל דבר שקורה בעולם הוא בהשגחה פרטית. גם מלא קטן שנושר מהעץ נגלה שהוא נשלח בכדי לשמש מחסה ומאכל לתולעת שהייתה צריכה אותו. הצדיק רבי ישראל נודע בחיבתו לכל יהודי באשר הוא, בין אם הוא רב חשוב או יהודי פשוט שעמל קשה לפרנסתו במרכולתו בסחורותיו. בכל יהודי ראה בעל שם טוב יעלו מיוחד היכול להאיר את כל סביבתו במצוות ובמעשים טובים. עד לאותה תקופה לרבנים ולתלמידי חכמים היה בית כנסת משלהם ובתי כנסת נפרדים לאנשים הפשוטים. הבעל שם טוב גילה לכולם את מעלת תפילתם ותמימותם הכובשת של היהודים הפשוטים, וחיבר אותם אל התורה, חכמיה ולומדיה. רבי שניאור זלמן מליאדי, המכונה האדמו"ר הזקן, היה מממשיכי דרכו של הבעל שם טוב. הוא דרש מתלמידיו לימוד חסידות מעמיק, לימוד בחוכמה, בינה ודעת. כך שעבודת החסיד תהיה מתוך חיבור פנימי גם של הבנה במוח וגם במידות שבלב. כן, זוהי שיטת חסידות חב"ד, אותה ייסד האדמו"ר הזקן. האדמו"ר הזקן היה גאון עצום, והתפרסם בגאונותו בשני הספרים הידועים שלו, ספר התניא והשולחן ערוך. בספר התניא מלמד אותנו האדמו"ר הזקן שלכל אחד מאיתנו יש שתי נפשות. נפש אלוקית שרוצה לעשות מצוות ולגרום נחת רוח לבורא, ונפש שנייה, הנפש הבהמית, שכמו בהמה רוצה ומתהווה לכל מה שהיא רואה בעולם. אנחנו כמובן צריכים לדעת לבחור בצד הנכון, בצד של הנפש האלוקית. לשלטונות הגיעה הלשנה שרבי שניאור זלמן אוסף כספי צדקה ושולח אותם לעניי ארץ ישראל, מעשה שהיה נגד חוקי המדינה. הם מהירו להסיעו במרכבה השחורה שהייתה מיועדת לפושעים חמורים המורדים במלכות, לכלא במבצר הסגור בעיר פטרבורג. המרכבה דוהרת והשבת מתקרבת. ביקש הרבי לעצור ולא לנסוע בשבת. החיילים לא הסכימו. והנה, לפתע נשבר אחד מגלגלי העגלה. מיהרו החיילים להביא למקום בעלי מקצוע שתקנו את הגלגל. ושוב תקלה, אחד הסוסים נפל ומת. לא ויתרו החיילים, ומיהרו להשיג סוס אחר. אבל עכשיו אירע נס, המרכבה לא זזה. הבינו החיילים שהרבי הוא צדיק גדול, שהשם שומר עליו שלא יחלל את השבת. בלית ברירה, הם שבתו את השבת בצידי הדרך. הסכנה הייתה גדולה. הרבי יכול היה לקבל עונש מוות. תפילותיהם של ישראל בקעו רקיעים, ופעלו את פעולתם. וביום י"ט בכסלו, בדיוק כשאמר הרבי את הפסוק בתהילים, פדה בשלום נפשי, הודיעו לרבי את הודעת השחרור. יום זה נחגג מדי שנה בכל העולם בשמחה רבה, כיוון שהוא מלמד שניתן האישור משמיים להמשיך, להגדיל ולהפיץ את תורת החסידות. הבעל שם טוב סיפר שהוא שאל את המשיח מתי הוא יגיע, והמשיח ענה, כשיפוצו מעיינותיך החוצה. כלומר, כשדברי החסידות יגיעו לכל מקום, גם לרחוב, לחוץ. היום, כשאור החסידות מהיר בכל העולם, בוודאי שהגיע הזמן לביאתו של המשיח מיד ממש.